היום אני רוצה לדבר על נושא שעל פי ההבנה שלי הוא אולי אחד הנושאים הכי חשובים בחיים, אם לא החשוב ביותר. בחירה. בחירה ואחריות. האמת היא שהנושא הזה מלווה אותי כבר לא מעט שנים. אם זה בסדנאות ובהרצאות שאני מעביר, ואם זה בקליניקה או בטיפול זוגי. אנשים לא אוהבים לבחור. או שיותר נכון הם אוהבים לבחור, הם רק לא אוהבים לקחת אחריות על הבחירות שלהם. אז למה זה? למה אנשים מעדיפים להיות קורבן ולבכות על המציאות שלהם במקום לקחת אחריות על בחירות שהם עשו בעבר ושהם עושים היום ולהיות שמחים בהם? אני חושב שהתשובה היא די פשוטה. קל יותר להתבכיין על משהו שנגזר עליי ולהיות קורבן ואנוס על מציאות מסוימת מאשר לקחת עליה אחריות. אם אני קורבן אז צריך לרחם עליי ולהבין את המצב שלי. אבל אם זה אני שבחרתי במצב הזה, אז מה? אז זה בידיים שלי. יותר קל לבוא לקליניקה ולהתלונן שלא באמת בחרתי בניסויים שלי כי הייתי צעיר מדי, כי זה היה שידוך של ההורים שלי, כי לא באמת הכרתי את אשתי. יש 1000 סיבות שאפשר להמציא. אבל כל אלה הם תירוצים ותו לא. תירוצים כדי שירחמו עליי ויגידו לי שאני צודק בזה שרע לי, שאני מסכן. אבל האמת היא שזה לא האמת. אנחנו משקרים לעצמנו ומוכנים לאכול את השקר הזה. זה אנחנו שבחרנו. אנחנו בחרנו את האישה שאיתה התחתנו, אנחנו בחרנו את המקצוע שבו אנחנו עובדים, אנחנו בחרנו את המציאות שבה אנחנו חיים. אף אדם נורמלי לא עמד מתחת לחופה כי הכריחו אותו. זה פשוט לא אמת. ונגיד שלא רצית להתחתן עם האישה המסוימת הזו וחשבת שזה לא נכון לך. אבל הרגשת שאם אתה תגיד את זה להורים שלך זה ישבור להם את הלב. או לא יודע מה, לא יודע מה הייתה הסיבה. אבל גם אז הייתה לך בחירה. פשוט בחרת כן להתחתן ולא לשבור להורים שלך את הלב, נקודה. מה היו הסיבות שלך אז? את זה רק אתה יודע. אבל אתה בחרת. כי תמיד יש לנו בחירה. והאמת היא שתמיד אנחנו יכולים לשנות את הבחירה שלנו. אלא שגם אז צריך לדעת שיש לכך השלכות ואחריות. ואם מישהו חושב שהוא יכול לשנות את המציאות שלו בזה שהוא יזרוק את המציאות הנוכחות לפח ויתחיל במציאות חדשה וצבעונית, אני יכול להבטיח לו שהוא עתיד לחזור על כל הטעויות שלו מחדש, ומתישהו הוא יגיע שוב לאותה נקודה שבה הוא ירגיש קורבן של הנסיבות. אז הדבר הנכון לעשות הוא לקחת כבר עכשיו אחריות על החיים שלנו ולהבין שבתור אנשים בוגרים הקדוש ברוך הוא נתן לנו את אחת המתנות הגדולות ביותר בחיים האלה, וזו הבחירה. לי קוראים בן לוין ואני מטפל ויועד זוגי, ואני מציע לכם להפסיק להתבכיין על המציאות שלכם ולבחור. לבחור ולקחת את עצמכם, לטפל במערכת היחסים שלכם לפני שאתם ממהרים להתגרש או להיפרד. יש פעמים שאכן אין יותר מה לעשות ואי אפשר לתקן, אבל ברוב המקרים יש.